גם רופא שיניים שזה לא דבר רע, אז פשוט, אני פשוט שמה את זה על השולחן, לעשות הזרקות, כל אחד שעובר איזושהי הכשרה, יכול להזריק. אז איך לבחור? זאת אומרת, איך אני יודעת? מי טוב, מי לא טוב? שאלה כל כך קשה ומורכבת. אני חושב שכירורג פלסטי זה הכתובת המתאימה. דבר ראשון, ההכשרה של כירורג פלסטי, למה הופך אותו לכירורג פלסטי? זה לא כי הוא עשה אסתטיקה כל החיים שלו. כי אני מהיום הראשון שלי שנהייתי רופא, למדתי והתחנכתי איך הרקמה שלנו בנויה, איך האנטומיה, איך היא מגיבה, איך אני מעביר תפר, איך זה יחלים, איך זה ייראה, מה הפרופורציות הנכונות. אז מלכתחילה ההבנה הבסיסית היא הרבה יותר גבוהה מכל רופא אחר. כן. כי זה מה שאני למדתי, כמו שמהנדס יהיה מהנדס הכי טוב, יותר טוב מעורך דין. נכון. בסדר? יכול להיות שהעורך דין ילמד את זה ב-Chat GPT, אבל הוא תמיד יהיה עורך דין. דבר שני, קשה לדעת איך, פשוט לקחת מישהו שנראה לכם ברמה האישית, שאתם מתחברים אליו, בחברות, עבודות שהוא עושה, לראות את הבן אדם. אבל נגיד גם כשאני מסתכלת על תמונות, אז חשוב בטח לראות שכל בחורה נראית בהתאם לכתבי פנים שלה. כן. ולא להסתכל על פייסבוק ואינסטגרם שהם פשוט 1, 2, 3, 4 נראות אותו דבר. כי זה לא כמו שיניים שאנחנו רוצים שיהיו פשוט ישרות, אלא... ולבנות. ולבנות, כן. אנחנו צריכים שזה יתאים לפנים. אני חושב שהיום הטרנדים האלה של הטבעי, של הלא מוגזם, מאוד מאוד חוזרים. אני מאוד אוהב את הטרנדים האלה. אני מאמין בגישה הזאת. ולמצוא בית כזה. בית כזה שילווה אותך מהבוטוקס, ואז אנחנו מתקדמים בגיל. אז מה אנחנו עושים הלאה?